בפעם הקודמת בחרו ירוק עם ורוך כחול, זה רק הצבעים שיש, תבחרו רק מפה. כאן אני אצטט את זה בעצמי, תבחרו. ילדה אחת בחר כחול, אז תדעו וכמה פעמים בחרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בואו נראים באנגלית ככה. צח כחול כל הכבוד. מקבלת לייק לכל הסרטונים ותגובות. וגם אני ארשם לך לערוץ. אני רוצה עוד שתגיבי ויהיה לה, אני אעשה לה בכיף, כאילו אני